אהלן, בואו נדבר היום על קווים מוליכים. כשאני פוגש תמונה, סטילס או תמונה מתוך צילום של וידאו, אני רוצה למצוא דרך שבה העין תימשך להמשיך להסתכל על התמונה. ותרגיש כאילו היא נוסעת בתוך איזשהו מתווה, למרות שבעצם התמונה היא משהו חד-ממדי. אנחנו רוצים לתת בה איזשהו מרווח, איזשהו מרחב שישלה את העין, כאילו יש פה יכולת להיכנס פנימה. גם בשביל זה וגם בשביל לתת עניין לעין בתמונה, אנחנו ננסה להכניס קווים מוליכים. כל מיני קווים מעוגלים או ישרים, הכי טובים הם אלכסונים או אם הם נכנסים אל תוך התמונה, שנותנים לעין יכולת ללכת בעקבות הקו, מקו לקו, ממקום למקום. זה יכול להיות מתנועת יד אל מבט של עין, אל ענף או כל צורה אחרת שבעצם מאפשרת לעין של הצופה להמשיך עוד רגע לשהות על התמונה ולנוע כאילו כמו במסלול של קו נקודה שמחברים מנקודה לנקודה בתוך התמונה. העיקרון הזה מתחבר לדבר הבא, שכשאנחנו באים לצלם תמונה, הרבה פעמים אנחנו באים לצלם אותה כשהיא מולנו ככה, בצורה ישירה. ואם טיפה נצדד את המצלמה וניגש לתמונה בצורה שהקו של החוף, הכיסא, הבית או אפילו הבן אדם נמצא ביחס אלכסוני לתמונה, הקו האלכסון נותן איזשהו ממד של חיבור, עניין ויכולת גם של אשליה של עומק לתמונה שמוסיפה הרבה. וצאו לצלם תמונה שיש בה קווים מוליכים, שיש בה מעמד שלכם ביחס אלכסוני מול האובייקט של התמונה. שלחו, אנחנו נפדבק.